אוקיי, שלום, שלום. קל להתפתות ולעבור לתוכניות החדשות שחברות הסלולר מציעות, אבל האם אתם באמת יודעים על כל הסעיפים בחוזה שלכם? מתברר שיש הבדל גדול בין מה שהמוקדנים מבטיחים למה שאנחנו חותמים עליו. בדיקה שלנו בשיתוף אתר כמה זה מעלה סעיפים כמעט הזויים בכל החוזים. עמליה דויק בדקה את האותיות הקטנות. מאז שהתחרות בענף הסלולר הגיעה לשיאים חדשים, כל החברות מבטיחות לנו שקיפות בחוזים ובחשבון החודשי. אז בדקנו האם יש תוכן מאחורי ההבטחות האלה. עברנו על מאות סעיפים בחוזה ההתקשרות עם החברות, אלה שכל אחד מאיתנו נדרש לחתום עליהם, ומצאנו סעיפים אבסורדים ודרקוניים. שימו לב למשל לסעיף הזה שמצאנו בחוזה של גולן טלקום. החברה תהיה רשאית לנתק שיחות שאורכן עולה על 60 דקות, ובמקרה זה לא תשמע כל טענה. רצינו לברר מה פשר הסעיף, אבל במוקד של גולן טלקום פשוט לא קיבלנו מענה. יש מי שיאמר שמדובר רק בסעיף פיקנטי שהחברה לא תממש בפועל, אז שימו לב להבטחה הבאה. מה המחיר שאתם מציעים כיום? 89 שקלים, כולל הכל. אם אני חותמת עכשיו, זה המחיר שיהיה לי לכל הזמן? נכון. איך את יכולה להתחייב לי על זה? זה רשום בחוזה. שמה כתוב? רשום שאנחנו מתחייבים לא לעלות מחיר. אז עברנו על החוזה של הוט מובייל, ושימו לב לסעיף שמצאנו שם. ככל שהתוכניות עליהן מנויים מכשיריו של הלקוח אינן כוללות תקופת התחייבות, תהיה רשאית הוט מובייל לשנות תעריפים בכל דרך. סתירה מוחלטת לעומת מה שהבטיחה לנו המוקדנית. מקרה דומה גילינו באורנג', הנה לפניכם בהסכם ההתקשרות של התוכנית ללא הגבלה, נכתב שחור על גבי לבן, החברה רשאית לבטל או לשנות את תנאי תוכנית התעריפים בכל עת. ועכשיו, שימו לב מה אמרה לנו המוקדנית. התוכנית הזאת עולה 135 שקלים. והמחיר הזה יכול להשתנות? לא. בטוח? כן. אבל אני רואה שיש כאן סעיף שכתוב שפרטנר רשאית לבטל או לשנות את... רשום תמיד, אבל זה לא קורה אף פעם. אז למה זה רשום? כי מבחינה... מי שכותב את כל החוזים האלה זה עורכי דין שיושבים פה באורנג' ומסגננים את הכל. אבל בפועל זה לא קורה אף פעם. אבל אז איך את יכולה להתחייב לי על זה אם בעצם זה כתוב לי בחוזה? אני לא יכולה להתחייב לך על זה. גם בסלקום ובפלאפון מצאנו סעיפים דומים. בכל רגע נתון יכולים לשנות לנו את מחירי החבילה שהבטיחו לנו. חשוב לוודא שכל התנאים שהסכמנו עליהם בעל פה מופיעים גם בחוזה הכתוב. דבר שני שחשוב לשים לב, שבחוזה הכתוב אין סעיפים בעייתיים נוספים שלא דיברנו עליהם בעל פה. ואם משהו אינו לשביעות רצוננו, בהחלט אפשר ליצור קשר עם החברה שלנו, או אפילו עם החברות המתחרות, לראות מה הן מציעות, כי בעצם היום כל המסלולים הם ללא התחייבות. על פניו ולפי התחרות בשוק, החברות כנראה לא יעלו את התעריפים באופן מיידי או בטווח הקרוב. מה שמרגיז הוא שבעידן שבו ללקוח אין התחייבות לחברה, מתברר שגם לחברה אין ממש התחייבות ללקוח. למצוא מסלול נסיעה